אם היינו צריכים הוכחה נוספת למוסר הכפול של הרשות הפלסטינית, שמצד אחד טוענת שהפלסטינים רוצים שלום ומהצד האחר מסיתה נגד ישראל ומעודד הטרור, הנה ג'יבריל רג'וב, מבחירי הרשות, בשלל התבטאויות בעד השהידים וביצוע פיגועים נגד ישראלים. وانا بقول اللي حصل اعمال فرديه بطوليه احنا بحركه فتح نحييها ونشجعهم وبنعتبرهم ابطال وبنعتبرهم يعني تاج على روس كل الفلسطينيين رجوب خوزر على دبره الساته שלו פעם אחר פעם ولو רק ברעיונות בתקשורת ومن هون احنا بنقول لل145 شهيد انتم ابطال واحنا بنحييكم وبنعزي اهلكم وبنقول لكم انتم تاج على روسنا واضح انه هاي عمليات فردية ولكن فيها بطولة فيها رباط الجيش فيها منظومة قيمية تحتم على النخب السياسية والقوى السياسية الوطنية الفلسطينية أن ترى في وصية أحدهم هذا البطل اللي سجل مدونة ممكن أن تكون وثيقة تدرس في المدارس عن معنى الشهادة وعن معنى الوطنية הסרטונים האלה שפרסמנו לראשונה באתר ערוץ 20 עוררו כצפוי שערה. כמה משפחות שכולות יחד עם פורום המזרח התיכון מתכננים להגיש עוד השבוע תלונה נגד רג'וב במוסדות הבינלאומיים. מחר נגיש תלונה למשטרה נגד ג'יבריל רג'וב על הסתה לרצח. בגל הטרור האחרון, 2015-2016, ג'יבריל רג'וב היה המסית הראשי בטרור בקרב מנהיגי הרשות הפלסטינית וקרא במפורש לרצח ישראלים בדגש מה שהוא קרא מתנחלים וחיילים. הרשות הפלסטינית שמממנת מחבלים ומעודדת טרור עלולה בהסתה הזאת לגרום לגל פיגועים נוסף לקראת חודש מאי, מועד העברת השגרירות האמריקנית לירושלים.